הבוקר הזה של המורה איציק לוי, מחנך כיתה ג'2 בבית הספר תל נורדאו בתל אביב, היה שונה ומרגש מהרגיל. בוקר טוב לתלמידי כיתה ג'2. אל כיתת הלימוד שלו הזמין איציק סופר ילדים למפגש מיוחד ושיח על ספר הביקורים שלו, שאותו קראו הילדים בכיתה בשבועות האחרונים. בבקשה, רואי ג'ולדוס רייס. זה ספר ילדים די סטנדרטי, יש בו גיבורה, נבל וסוף טוב עם מוסר השכל של הכלה ואהבה. שוב מגיע היום הזה בשנה. הרחובות צועלים, העיר מוכנה. בכל פינה חוגגים אהבה. ברוכים הבאים למצעד הגאווה. כן, כן, זה ספר ילדים על מצעד הגאווה. קשת נרגשת, היא צריכה למהר, תיירים מגיעים, שלא תאחר. הנה בל מברזיל, פביאן מאיטליה, מישל מצרפת וג'יין מאוסטרליה. ונכון, השנה בשל מגבלות קורונה אין תיירים וגם אין מצעדים, אבל התכנים והמסרים של המצעד הצבעוני עוברים בספרים. משפחות שונות יש בעולם. כמה נפלא שיש מקום לכולן. אני כל כך מאושר ונרגש ושמח שהיום אני כמחנך יכול לבוא ולהשפיע ולהעביר הלאה את ההסתכלות הזאת שזה בסדר. אני רוצה שכל ילד וילדה בכיתה שלי יקבלו את עצמם ויקבלו אחד את השני. כי כל אחד מאיתנו שונה, אבל כולנו שווים. עיריית תל אביב יפו החליטו כי בשבוע האחרון לשנת הלימודים, הספר הזה יחולק לכל בתי הספר היסודיים ולגני הילדים בעיר, בצירוף דגל הגאווה ומערך שיעור מותאם. המסר הוא אוניברסלי, זה מסר של קבלה, אהבה, שוויון, צדק וכולי. הספר הוא ספר על גאווה וקבלה של כל אדם כמו שהוא. מי שרואה ברצון לקבל את כולם כשווי זכויות משהו פרובוקטיבי, זה בעיניי הבעיה אצלו, לא הבעיה במצעד. אני לא רואה בזה שטיפת מוח. אני חושב שיש בזה חשיפה. באותה מידה יש חשיפה לתכנים נוספים. התופעה של הכנסת תכנים להטאבים למערכת החינוך בתל אביב ובערים נוספות באזור הולכת ומתרחבת. אנשי החינוך פה מודעים לביקורת שיש ללא מעט גורמים שמרניים על המהלך, אך הם בטוחים בצדקת דרכם. חינוך שוויוני הוא חלק בלתי נפרד מאיתנו. אני מאוד מאוד מקווה ומאמינה שהשפה שלנו והחינוך שלנו יהיו לו אדוות כאלה שיזלגו למקומות אחרים. ביום ראשון הקרוב התקיימו ברחבי הארץ 4 עצרות צבעוניות אך מחאתיות של הקהילה הגאה, במקום המצעדים שנדחו וככל הנראה יבוטלו. אין אמת אחת ואין תורה אחת שהיא מתאימה לכולם, אבל יש לגיטימציה וצריך לראות שיש היום הכל מהכל. לקראת העצרות, הילדים מכיתה ג'2 בבית הספר תל נורדאו ביקשו להעביר דרישת שלום.